הנוסחה. אז ישבנו פעם עם איזה זוג ממש משמתוק לקראת חתונה, והוא היה מהנדס חשמל. הוא עדיין נראה לי מהנדס חשמל. כן, ממש, כזה הוא ישב, דיברנו וזה, ואז פתאום הוא כזה עשה, דיברנו לשוני בין גברים לנשים, והוא פתאום נורא נורא, מה, נורא לא מסקרן. אז לא משנה, אתם לא תבינו, לא משנה, כאילו, תכנסי לנו, כי נכון, אנחנו מטפלים, אנחנו אנשים לא ריאליים, כן? לא, תגיד. יש פה אנשים שהם תסכים קצת בהנדסה, חשמל, פיזיקה? לא. כן, קצת. אז אני הולך להגיד לכם איזושהי משוואה שהולכת לרובכם להיות ממש סינית, אבל צריכים לסמוך עליי. צריכים לבדוק את זה אחר כך באינטרנט. נוסחה מאוד בסיסית בחשמל זה שהזרם הוא תוצאה של המתח חלקי ההתנגדות. I שווה V חלקי R. תבדקו אותי. I שווה V חלקי R. מה זה אומר? זה אומר שאיך נוצר זרם? אם יש מתח ויש מעט, ואין התנגדות או יש מעט התנגדות. מה זה מתח? מתח זה הפער האנרגטי בין שני חלקיקים. למשל, ניקח סוללה. סוללה של 1.5 וולט, כן, המתח המצוין ב-V וולט. 1.5 וולט, מה הפער האנרגטי בין שני הצדדים של הסוללה? 1.5 וולט. מה כבר אפשר לעשות עם סוללה של 1.5 וולט? פנס לד. לא הרבה, נכון? אבל 220 וולט, הפער שיש בין שני הצדדים של השקע, מלא דברים. רוב הדברים פה בחדר, הם פועלים על מתח כזה או דומה. כמה שהמתח גדול יותר, ככה הפוטנציאל האנרגטי גדול יותר, הפוטנציאל הזרם גדול יותר. בתנאי שאין התנגדות. Resistance. זאת אומרת, אם יש התנגדות, אין זרימה. כמה שהשוני ביניכם גדול יותר, ככה פוטנציאל האנרגיה והקסם והחשמל שיכול לזרום ביניכם גדול יותר. אבל יש מלא התנגדות. כן? אם יש התנגדות, לא תהיה זרימה. אתם יהיו מלא קצרים. יכול להיות שאתם, כמה שאתם יותר שונים, גם הקצרים הם פיצוציים יותר. זאת אומרת, נכון, אתם מכירים את הקצר שיש בטריה 9 וולט, איזה ניצוץ קטן, אבל כמה שהשוני גדול יותר, אין לכם מה לקנא בזוגות שאין ביניהם שוני גדול. כי החיים שלהם הם בסדר, בנחת. 1.5 וולט. כן? לא משהו חזק. כמה, אתם, יש לכם, אתם שונים? אתם, יש לכם הרבה פיצוצים? זה סימן טוב. זה סימן שיש לכם מלא מלא אנרגיה. רק צריך, א', להפסיק להתנגד לשוני הזה, ולהתחיל להזרים אותו. ביחד, לעשות דברים, להשתמש במתח הזה לדברים טובים.